שלום לכולם, אני אפרת מקרושסקו, ללמוד לסרוג עם סרטוני הדרכה באינטרנט, והיום אנחנו נלמד לסרוג את הדוגמה המקסימה הזאת, דוגמת בלונים, דמקה בלונים, ומה שיהיה חשוב לי להראות לכם בזמן ההדרכה, או מה שחשוב שנלמד, זה בעצם דרך נוספת לסרוג את הבלונים. יש הרבה דוגמאות של כל מיני פרויקטים, אם סורגים כבשה או אם סורגים שטיח כבשה, בעיקר לכבשים וטלה. יש גם קרית טלה שפרסמתי בקבוצה לפני הרבה הרבה זמן, שנסרגת עם תח בלון. ולתח בלון, זה תח שאנחנו סורגים אותו עם הרבה ליפופים, כדי לייצר את העובי ואת הפסים היפים האלה, המשיכות היפות האלה. בתח בלון, כשאנחנו סורגים אותו, אנחנו סוגרים אותו עם עין שרשרת, מתקדמים עוד שרשרת עיניים, ומה שקורה, יש לנו מרווחים גדולים בין הבלונים, וגם הבלונים עצמם לא עומדים ישר, לא מיושרים יפה עם השורה. אז מה שאני רוצה שנלמד בדוגמה הזאת, היא לא מורכבת, אמנם יום חמישי היום, היא לא מורכבת, אבל אני רוצה שאנחנו כן נתמקד במתח סריגה ובליפופים נכונים, וכמובן איך ליישר את הבלונים כדי שהם יעמדו ממש אחד מעל השני. ובעצם כל דוגמה שאתן סורגות שיש בהם בלונים, אנחנו נדבר היום על איך בעצם להפוך את הבלונים האלה ליותר יפים, או אפשר להגיד יותר נכונים, לחוט ולמסרגה שהחלטתם לסרוג איתם את הפרויקט, כך שלא יהיה מצב שהבלונים יראו מופרדים אחד מהשני או משוחררים דרדלה כאלה. אנחנו ניתן לזה פתרונות היום. מעבר לזה שהדוגמה יחסית קלה, היא די מדיטטיבית, חוזרת על עצמה, זה משהו שאפשר לסרוג בכיף בלי לתת יותר מדי תשומת לב, יש פה רק שתי שורות שחוזרות על עצמן. החילוף צבע כאן מתבצע בלי חיתוך של חוט. אנחנו בעצם עובדים עם שלושה צבעים, ובסיום כל שורה יהיה לי את הצבע הבא שאני צריכה בסדרה להרים. עוד דבר שאני רוצה להגיד לגבי סריגת בלונים. יכול להיות שבמהלך השיעור, במהלך הסריגה של הדוגמית שאנחנו ניצור ביחד, את תגלי שאולי העבודה מתקפלת לך, כלומר הבלונים דוחפים אחד את השני, או שאת תגלי שבמתח הסריגה שלך או עם החוט שאת עובדת, יש לך חורים בין הבלונים. אז מה שאני מבקשת זה לא להגיב על העניינים האלה, על זה שזה מתקפל או על זה שיש חורים, כי אנחנו בעצם נדבר על איך לפתור את הבעיות האלה. אז אני לא רוצה שתהיו עסוקות בלפרום ולסרוג שוב במהלך השיעור. מה שיוצא יוצא, אני רוצה שתלמדו את הדוגמה ואיך לסרוג אותה נכון. אנחנו נסרוג דוגמית, כל פעם שאנחנו לומדות דוגמה ספציפית, אנחנו סורגות רק דוגמית. ואחר כך, אחרי שתביני אם את צריכה לעשות איזשהו שינוי, כשאת עוברת לפרויקט האמיתי שלך, מה שתחליטי לסרוג מזה, תוכלי לעשות את השינויים בהתאם. אז אני רואה שכבר התחלתן להצטרף, אנחנו יכולות להתחיל. ומבחינת חומרים, כמובן שהחוטים שאני סרגתי איתם, שאני עובדת איתם, יארן ג'ינס פלוס להדגמה, הם פחות מתאימים לדוגמה הזו. זו דוגמה שהתוצאה הסופית שלה צריכה להיות מאוד רכה ונעימה בידיים. יארן ג'ינס פלוס זה חוט שהוא קצת יותר קשיח, הוא מתאים לפרויקטים יציבים יותר. ושוב, אני כל הזמן אומרת, אני מדגימה לכן איתו. אז לא משנה עם איזה חוט את מתרגלת, ולא משנה אם זה מתקפל לך ונדחף לך, או שיש לך חורים, או שיצא לו אסתטי, זה לא חשוב. מה שאנחנו רוצים לעשות היום, זה ללמוד איך לסרוג את התח בלון הזה בצורה כזו שהוא יהיה ישר אחד מעל השני, ומה אנחנו עושים במקרה ויוצאים לנו חורים בין השורות. אנחנו נתחיל עם הצבע בסיס, וגם בעניין של בחירת הצבעים אני ממליצה לבחור שלושה צבעים, לא משנה איזה, אבל שרק אחד מהם יהיה כהה. אז אפשר לבחור צבע אחד כהה, צבע אחד בהיר, ומבחינת הטון עוד צבע שנמצא איפשהו באמצע. אז אני היום בחרתי שלושה צבעים שיהיה לי קל להראות לכם בהדרכה, ואני אתייחס לטורקיז הזה ככהה,
ושני הצבעים הנוספים, ירוק ואפרסק, כבהירים, שמבחינתי האפרסק הוא הבהיר יותר. ואז לעין יהיה הרבה יותר נעים לראות את הדוגמה, לא יהיה עומס של צבעוניות כהה, או עומס של צבעוניות בהירה, והדוגמה תבוא לידי ביטוי בצורה הרבה יותר נעימה לעין. אז אם אתן איתי, אני רואה שהרבה הצטרפו לשידור, אנחנו נתחיל, מה קרה לחוט שלי? רק רגע. אנחנו נתחיל בסריגה של שרשרת עיניים. המכפלה שלנו בדוגמה הזאת היא 4 פלוס 6. זה אומר שאני סורגת כל פעם 4 עיני שרשרת, ובסוף כשאני רוצה להתחיל את העבודה, אני מוסיפה עוד 6 עיניים. אז אני מייצרת את הלולאה הראשונה כדי להעלות את החוט על המסרגה, ואני מראה שוב את הדרך שבה אני יוצרת את הלולאה הראשונה. אני מחזיקה את החוט בצורה כזו שהקצה של החוט נמצא מבחינתי בצד ימין, אפשר גם שהוא יהיה בצד שמאל, זה בדיוק אותו העיקרון. אני לוקחת את הקצה של החוט הקצר ומצליבה אותו, מייצרת פלוס, מעמידה אותו לפני החוט הארוך. החוט הארוך נמצא מאחור, אני תופסת את ההצטלבות של שניהם, ואני עם האצבעות של יד ימין נכנסת מאחורי הלולאה, תופסת את החוט הארוך, ובזמן שאני מושכת את החוט הארוך, אני גם מושכת את החוט הקצר, ויצרתי את הלולאה הראשונה שלי. אז אני מתחילה עם הכהה, כן מרגלית, אני מתחילה עם הכהה, זה לא משנה, זה לא, אז את יכולה להתחיל עם בהיר, כל עוד בין כה וכה תהיה הדרגתיות כאן, אני התחלתי עם הצבע שהוא הניטרלי כאן בדוגמית הזאת, הצבע השני שלי היה הבהיר ביותר, ואחר כך הצבע השלישי היה הכהה ביותר. אבל כרגע אני רק רוצה שתתרכזו בללמוד את הדוגמה, זאת רק דוגמית. אפשר להתחיל עם איזה צבע שרוצים, בין כה וכה תהיה ביניהם הפרדה נעימה לעין, כי זה מה שהדוגמה עושה כשסורגים אותה בשלושה צבעים. אז אנחנו מתחילות היי רחל, היי יוש, אנחנו מתחילות במכפלה של 4. אני קודם כל לא נכנסתי איתכן לשידור כדי שאני אוכל לראות את התגובות שלכן בצורה הרבה יותר ברורה. אני אכנס איתכן פה לשידור. אוקיי, אז עכשיו אני איתכן. אנחנו מתחילות בסריגה של מכפלה של 4, כלומר אני מלפפת חוט וסורגת עין שרשרת ראשונה וממשיכה לעוד 3 עיני שרשרת, לסך הכל פעם ראשונה מכפלה של 4. אז יש לי 1, 2, 3, 4. אנחנו נסרוג מכפלה קטנה, זאת אומרת דוגמית קטנה. אז שוב אני מוסיפה עוד 4 עיניים. 1, 2, 3, 4. זה היה פעם שנייה שחזרתי על המכפלה. אני אסרוג עוד פעם אחת. 1, 2, 3 ו-4. ואפשר כמובן לסרוג מכפלה גדולה יותר. אני יודעת שבזמן שאני מדברת ומסבירה, אתן ממשיכות לסרוג ולהתקדם, ומספיקות כמובן לסרוג הרבה יותר ממני, כי אתן עסוקות בסריגה. אז אני חזרתי על המכפלה 4 עיני שרשרת כמה פעמים, ועכשיו בסוף אני מוסיפה עוד 6 עיניים. אני צופרת 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. וזה המספר שאני צריכה כדי להתחיל את הסריגה של השורה הראשונה. שתי השורות הראשונות נסרוגות עם צבע א', נקרא לזה צבע א'. אז אל העין השישית מהמסרגה אני סורגת חצי עמוד. אז כמובן שאפשר לסרוג רגיל לתוך העין. אני כמובן תמיד ממליצה לסרוג אל הבליטה האחורית, כי זה מייצר בסיס יותר יפה. אז הבליטה האחורית הראשונה קרובה אל חוט העבודה שלי, רואים מין חצי בליטה, ואני סופרת גם אותה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ואל הבליטה האחורית השישית אני נכנסת עם המסרגה וסורגת חצי עמוד. עולה שתי עיני שרשרת, 1 ו-2, מדלגת רק על עין אחת, או על בליטה אחת,
וסורגת חצי עמוד אל הבליטה הבאה. עולה שוב שתי עיני שרשרת, ועד סוף שרשרת העיניים אני מדלגת על עין אחת ונכנסת לסרוג חצי עמוד אל העין הבאה. חצי עמוד זה להיכנס, ללפף, למשוך חוט, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את שתי הלולאות. וככה אני ממשיכה עד שאני מסיימת את שרשרת העיניים. אז שוב, חצי עמוד, לעלות שתי עיני שרשרת, לדלג עין אחת וחצי עמוד אל העין הבאה. שוב, לעלות שתי עיניים, זה נקרא חזרה, כלומר צריך לחזור על אותם הפעולות שוב ושוב, כמו שמצוין בדוגמה, איך שמנחים אותנו. אז נשאר לי עוד פעם אחת, לעלות שתי עיניים, לדלג על עין אחת, ואל העין האחרונה במקרה הזה, אני סורגת חצי עמוד. עכשיו, בסוף שרשרת העיניים, אחרי שסיימתי את השורה הראשונה, ככה נראית השורה הראשונה, כשסרגנו את התוספת של השש, שש עיניים, הרי סרגנו מכפלה של ארבע, שמורכב בעצם מזוגות של שתיים, אבל המכפלה היא ארבע, כי כבר בשורה הראשונה אנחנו צריכים לסרוג אל רווח אחד, ולדלג על רווח אחד. אז במקום מכפלה זוגית, אנחנו בעצם מתייחסים לשני הריבועים האלה כמשהו שחוזר על עצמו, מכפלה שחוזרת על עצמה, או חזרה שחוזרת על עצמה. אז כשדילגנו, שאוספנו את השש עיניים בהתחלה, וסרגנו את החצי עמוד אל העין השישית, בעצם יצרנו עוד מין מרווח כזה, עוד פתח שאנחנו יכולים לסרוג אליו. אז אנחנו, עד לכאן הכל ברור, סופר סופר בסיסי השורה הזאת, זאת רק שורת ההכנה, סורגים אותה פעם אחת, וגם את שורה מספר אחת של יצירת הבלונים עצמם, אנחנו סורגים פעם אחת, השורות שחוזרות על עצמם זה שורות 3 ו-4. אז רק תסמנו לי שעד כאן הכל היה ברור, כדי שאחר כך לא נצטרך לחזור להתחלה, מי שהיה לה משהו לא ברור, סמנו לי בלייק או בלב, כמו שאתן רגילות, כדי שאני ידע שאנחנו כולנו נמצאים באותו המקום. יופי, אוקיי. אז אני עוברת לשורה מספר אחת, וכדי לעבור לשורה אני צריכה להתחיל עם שלוש עיני שרשרת. אז אני סורגת אחת, ברור מאוד, יופי, מצוין. שתיים ושלוש, ואני מסובבת את העבודה בידיים, כדי שאני אוכל להתחיל לסרוג את השורה הבאה. עכשיו אני מתחילה את הסריגה של הבלון. בלון זה בעצם תח שמורכב מהרבה סליחה, מהרבה ליפופים, ואנחנו סוגרים את כל הליפופים ביחד. אז אל הרווח הראשון שיש לי, לא הבנתי את הסוף, זיווה, בסוף סרגתי, עלינו שתי עיניים, סרגתי חצי עמוד אל העין האחרונה, ועכשיו עלינו שלוש עיני שרשרת כדי להתחיל את השורה הבאה, ומסובבים. אז אל תוך הרווח הראשון שנוצר, הרי בעצם שאנחנו עולים שתיים, מדלגים אחד וסרוגים חצי עמוד, אנחנו מייצרים מין חלונות כאלה לסרוג אליהם. אל תוך המרווח הראשון או החלון הראשון, אנחנו סורגים בלון שנקרא בלון ישר. למה בלון ישר? כי אנחנו בעצם נסרוג אותו בצורה כזאת, כרגע אנחנו לא נראה את האפקט של הישר, אבל כשנסרוג בלון מעל בלון, אתם תראו איך זה מתיישר, וזה מתיישר בזכות איך שסורגים אותו עכשיו. אז איך אני סורגת בלון? אני נכנסת, תהיו איתי, אל תסרגו יחד איתי, מסרגות על השולחן, ורק להסתכל מה אני עושה. אנחנו נסרוג את הבלונים כל כך הרבה פעמים, שיהיה לכם הזדמנות לחזור שוב ושוב, אל תסרגו כרגע ותהיו איתי. אני נכנסת אל הרווח הראשון ואני מושכת לולאה אל הגובה של הלולאה שיש לי כרגע על המסרגה. אני עליתי עם שלוש עיניים, אז יצרתי כאן את הגובה לשורה הבאה ויצרתי את המשיכה הראשונה שהיא גבוהה, ואני מחזיקה עם האצבע המורה שלי את המשיכה הראשונה, כדי שבפעם הבאה שאני אכנס למשוך עוד לולאה, אני לא אקטין את המשיכה הזאת בטעות, ואז לא תהיה לי אפשרות לסרוג. אני מחזיקה, ואני מתחילה את הספירה של הליפופים.
פעם אחת ליפפתי, מחזיקה, נכנסת ומושכת לולאה. אז זה מחזיקה, פעם שנייה אני מלפפת, מחזיקה, נכנסת ומושכת לולאה לאותו גובה. פעם שלישית אני מלפפת, מחזיקה, דה. אצלי היה ניתוק בשידור, גם אצלכן יש ניתוקים אני רואה. אז תכתבו לי אם אתן רואות את מה שאני מסבירה עכשיו. מי שמתנתק לה, אפשר לצאת מהשידור ולהיכנס שוב. לצאת מהשידור, לרענן את הדף ולהיכנס שוב. אוקיי, יש הפרעות. אני רואה שהסרטון מתנתק ויש הפרעות. אז אני מחכה, אני לא ממשיכה ללמד, אני מחכה. כן, גם אצלי זה חזר. אני מחכה שתאשרו לי שהצטרפתן חזרה, אני עדיין רואה שיש איתי הרבה על הקו, רואים טוב, מצוין. אז בואו נעשה את ההדגמה הזאת שוב, כי אני לא יודעת באיזה חלק איבדתן אותי, כי אצלכן התנתק לפני שהתנתק אצלי. עכשיו רואים, מעולה. אז הנה, כמה ליפופים לעשות, אנחנו מתחילים מההתחלה את הבלון הראשון. אם זה מתנתק שוב, מה שאני עשיתי כשזה קרה, יצאתי מהשידור ונכנסתי שוב, ואפשר לרענן את המסך, אין מה לעשות, אנחנו נתונים תחת הפרעות או חסדים של האינטרנט, פועל לא פועל, אז אנחנו נמצא דרך להתגבר. אני מתחילה את הבלון הראשון שמורכב משבעה ליפופים. נכנסת אל תוך הרווח הראשון, מושכת לולאה אל הגובה של הלולאה שהייתה על המסרגה, ועכשיו אני רק מתחילה לספור את שבעה הליפופים. המשיכה הראשונה לא נספרת. אז, לאונה לא פספסת, אני עכשיו מתחילה שוב מההתחלה. אז משכתי חוט מתוך הלולאה לגובה, מלפפת חוט על המסרגה, ועכשיו אני, נעשה את זה מרחוק יותר, עכשיו אני מתחילה את הספירה. ליפפתי פעם ראשונה ואני מחזיקה, נכנסת לאותו חור, מושכת לולאה לאותו הגובה. ליפפתי פעם שנייה, אני סופרת את הליפופים ומחזיקה, נכנסת באותו המקום ומושכת לאותו גובה. ליפוף פעם שלישית באותו המקום ומושכת לאותו גובה. ליפוף פעם רביעית, נכנסת ומושכת. ליפוף פעם חמישית, נכנסת ומושכת. ליפוף פעם שישית, נכנסת ומושכת. וליפוף פעם שביעית, נכנסת ומושכת. אז יש לי כמות מכובדת של ליפופים על המסרגה, ומה שאני עושה כרגע, אני מלפפת חוט על המסרגה, עוברת דרך כל הליפופים ביחד. אז הדרך הבטוחה ביותר לעשות את זה, זה לתפוס כאן את הבסיס של הליפופים למטה, לסובב את וו המסרגה לכיוון השולחן, שהמסרגה תעבור ממש ברווח בתעלה שנוצרה מכל הליפופים, ובמשיכה אחת להוציא את המסרגה בצד השני. אז כרגע רק סגרתי את כל הליפופים האלה ביחד. מה שאני רוצה לעשות עכשיו כדי לייצר מצב שהבלון שלי יישאר ישר, אני הולכת לסרוג חצי עמוד כדי להחזיק אותו ישר. איך אני עושה את זה? אני מכוונת את המסרגה אל החוט השמאלי ביותר, זה לא משנה איזה, החוט השמאלי ביותר של אחד הליפופים, נכנסתי מימין לשמאל, אני מלפפת חוט מושכת לולאה, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את שתי הלולאות, וגם בסגירה אני צובטת כאן את כל הליפופים כדי שתהיה לי אחיזה טובה, ואני סוגרת שתי לולאות. אז מה שעשיתי, סרגתי בלון שמורכב משבעה ליפופים, את המשיכה הראשונה לא ספרתי, רק התחלתי לספור את הליפופים, סרגתי חצי עמוד אחרי שהכנסתי ומשכתי לולאה אל החוט השמאלי ביותר, וסיימתי את הבלון הראשון. עכשיו אני עוברת לסרוג את הבלון השני, שני רווחים הלאה. אני עוברת לכאן, למקום הזה, קודם כל על ידי סריגה של ארבע עיניים. מלפפת ומתחילה את הספירה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע.
2, 3 ו-4. סרגתי 4 עיני שרשרת, אני מדלגת מעל הרווח הראשון, ומתחילה לסרוג בלון, 7 ליפופים, בדיוק את אותו הבלון, אל הרווח השני משמאל. אז זה הרווח הראשון, לא להתבלבל, הרווח הכי הכי קרוב זה הרווח שכבר סרגנו אליו. אחריו יש איזשהו חור קטן מהסריגה לעין, זה לא נחשב. אני הולכת אל הרווח הגדול, מדלגת ועוברת אל הרווח הבא. שוב אני מראה איך לסרוג בלון 7 ליפופים שבסופו של התהליך נשאר ישר. אז אני נכנסת אל תוך הרווח, מושכת לולאה גבוה, פחות או יותר אל גובה השורה הנוכחית ומחזיקה, ורק עכשיו אני מתחילה את הספירה של הליפופים. אז זה 1, נכנסת, מושכת. 2, נכנסת, מושכת. ואני מסדרת אותם כאן שלא יזוזו. 3, מחזיקה, נכנסת, מושכת. 4, מחזיקה, נכנסת, מושכת. 5, נכנסת, מושכת. כל פעם באותו המקום. 6, נכנסת ומושכת, ו7, ליפוף אחרון, נכנסת ומושכת. כדי לסגור את כל הקרנבל חוטים הזה, אני מחזיקה כאן את הבסיס של הבלון, מלפפת חוט, מכוונת את וו המסרגה לכיוון השולחן, כך שהוו תעבור, הצ'ופצ'יק יעבור בקלות בתעלה שנוצרה מהליפוף של החוטים. אני סוגרת בפעם אחת, ועכשיו אני סורגת חצי עמוד שבעצם יישר לי את הבלון, שהוא יהיה ישר. אז אני בוחרת איזשהו חוט כאן מהצד, הכי צדדי שאני מוצאת, זה באמת לא משנה איזה, לא יראו את ההבדל. נכנסתי לליפוף הכי הכי שמאלי שקרוב לחוט העבודה, תופסת את החוט, מושכת לולאה, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת, וסוגרת את שתי הלולאות כדי לסיים סריגה של חצי עמוד. אני ממשיכה, עולה 4 עיניים, 3 ו-4, מדלגת על הרווח הבא של שתי עיני שרשרת, וסורגת עוד בלון 7 ליפופים אל הרווח הבא, כלומר שני רווחים מעלה אל הרווח השני. אז דילגתי רווח אחד, אני נכנסת אל הרווח הבא, ומושכת חוט אל הגובה של השורה הנוכחית. אני ממש מיישרת את השורה הנוכחית פחות או יותר, שאני רואה שאני מייצרת את אותו הליפוף, ואני מחזיקה עם האצבע. עכשיו אני מתחילה את הספירה של הליפופים. 7 ליפופים. אז זה 1, נכנסת ומושכת. ליפוף שני, נכנסת ומושכת. ליפוף שלישי, נכנסת ומושכת. ליפוף רביעי, נכנסת ומושכת. ליפוף חמישי, נכנסת ומושכת. שימי לב, אני מחזיקה פה שהליפוף לא יארס לי. ליפוף שישי, מחזיקה, נכנסת ומושכת. מחזיקה, ליפוף שביעי, מחזיקה, נכנסת ומושכת. ועכשיו אחרי שיצרתי 7 ליפופים, יצרתי את כל העומס הזה של החוטים במקום אחד, אני ממש מחזיקה בבסיס של הבלון כדי שתהיה לי יציבות ביד, מלפפת, סוגרת את כולם במשיכה אחת, וסורגת חצי עמוד על ידי זה שאני נכנסת אל הבלון השמאלי ביותר, אל החוט מהבלון, החוט השמאלי ביותר מהבלון שיצרתי, מושכת חוט, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת שתי לולאות. אז אני מסתכלת עכשיו על השאלות שלכן, בתחילת השורה עלית רק 3 עיניים, נכון? כאן בצד עליתי 3 עיניים, ואני רואה שהתשובה, אוקיי, אתם עונות אחת לשנייה, נהדר, תודה, זה עוזר לי מאוד. אז עד עכשיו, אני כמובן, אל תתייחסו לאסתטיקה שלי, כשאני מסבירה, אמרתי לכם, מתח הסריגה שלי שונה לחלוטין, אז זה נראה פחות מסודר, כשאני סורגת עם עצמי ואני לא צריכה להסביר, אני הרבה יותר אחידה. גם אתן, אם בשלב הלימוד יוצא לכם בלונים שהם לא מסודרים,
לא להתרגש מזה, תמשיכו, אנחנו רק רוצים ללמוד את הדוגמה. אחר כך תהיו עסוקות בלמשוך לולאות בגובה, בכובע אחיד, ולהתעסק במתח הסריגה. אז אנחנו מתקרבות לסיום שורה מספר אחת שנסרגת עדיין עם אותו הצבע. אני עולה 4 עיני שרשרת, מדלגת על רווח, ואני הולכת לסרוג את הבלון האחרון אל הרווח האחרון. זה הרווח אגב שנוצר מהדילוג על 6 עיניים. הוספנו 6 עיניים בתחילת הסריגה, ואז סרגנו אל עין שישית ונוצרה לנו הלולאה הזאת, שהיא פחות או יותר בגודל של שאר הלולאות, שאר המרווחים. אז אני נכנסת, מושכת לולאה פחות או יותר באותו הגובה, זה לא מדע מדויק, לפי העין. אני מחזיקה, אם השידור כל הזמן מתנתק רינה, אז לצאת ולהיכנס זה משהו שאין לי שליטה עליו. אם חלק מההדרכה מתפספסת או משהו שאמרתי לא נשמר בהדרכה, תגידו לי, אני אפרום, אני אחזור אחורה. אם עכשיו אתן רואות עכשיו ברור, לפני שאני מייצרת את הסוף של הסיבוב ועוברת לשורה הבאה, חשוב לי לדעת שכולכן נמצאות איתי ושומעות. אז תיתנו לי סימן עם לב או היי או נפנוף או משהו, ואז אני יודע שאני יכולה להמשיך. אוקיי, אני רואה שהתחילו הלייקים, בסדר, יופי, מצוין, ברור מאוד, מצוין. אז כנראה חלק מאיתנו רואים ברור וחלק לא, אני מקווה שההקלטה תישמר כמו שצריך, יופי, מעולה. אז משכתי את המשיכה הראשונה, אני מזכירה, אני לא סופרת את המשיכה הראשונה, עכשיו אני סופרת את הליפופים, מלפפת פעם ראשונה, נכנסת ומושכת לאותו הגובה, מלפפת פעם שנייה, תופסת, נכנסת ומושכת לאותו הגובה, מלפפת פעם שלישית, מחזיקה ומושכת, מלפפת פעם רביעית, מחזיקה ומושכת, מלפפת פעם חמישית, מחזיקה ומושכת, מלפפת פעם שישית, מחזיקה ומושכת, ומלפפת פעם שביעית, מחזיקה, נכנסת, מושכת, ועכשיו אני מלפפת וסוגרת את כל הליפופים יחד בפעם אחת, נכנסת עם המסרגה אל הליפוף השמאלי ביותר שאני רואה, מימין לשמאל, מושכת חוט, ומלפפת וסוגרת 2. יכול להיות שבסוף הסריגה, הבלונים האחרונים בשורה, המשיכות האחרונות של הליפופים האחרונים יכולים להיות קצת יותר קצרים. זה בסדר, זה לא יפגע בדוגמה. השורה השלישית, כשנתחיל לסרוג, הרביעית, סליחה, שנתחיל לסרוג אל תוך הבלונים של השורה השנייה, הם יתחילו להתיישר. עכשיו, אני כאן, כשהתחלתי את השורה, עליתי כאן 3 עיניים. אני רוצה לייצר איזושהי סימטריה בצד השני, אז אל אותו רווח שאליו סרגתי עכשיו את הבלון, אני סורגת עמוד משולש, ולפני שאני אסיים את העמוד המשולש, אני מבצעת חילוף צבע, כשאני אשאר עם שתי לולאות על המסרגה. אז לעמוד משולש, אני מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, ויש לי כאן 3 לולאות על המסרגה. זה הרמז שלי שאני הולכת לסרוג עמוד משולש. ליפפתי פעמיים, יש לי למעשה 3 לולאות, כי זאת הלולאה הראשונה שכבר הייתה על המסרגה. אני נכנסת אל אותו הרווח שאליו סרגתי את הבלון האחרון, ואני מושכת לולאה, מלפפת, סוגרת 2 לולאות פעם ראשונה, מלפפת, סוגרת 2 לולאות פעם שנייה, ועכשיו כשאני רוצה להחליף צבע, אני אקח את הצבע הנוסף שלי, אני אקח ירוק, ואיתו, עם הירוק, אני מלפפת, בעצם מניחה אותו על שקע וו המסרגה, ואני איתו סוגרת את העמוד המשולש. אז מי שאיתנו מהמתחילות, אני מזכירה, מי שלא אוהבת להשאיר את הקצה של החוט ככה מדלדל בקצה, אפשר את העין שרשרת הראשונה לסרוג עם 2 החוטים יחד, אבל רק את העין שרשרת הראשונה. יש לנו כרגע 6 עיניים לסרוג כדי לעבור לשורה הבאה.
אז את העין הראשונה כהדגמה אני סורגת עם שני החוטים ביחד, סרגתי עין שרשרת אחת עם שני החוטים ביחד, כדי לייצר איזשהו ביטחון לחוט פה של הקצה, ואני ממשיכה לספור לסך הכל 6, זו הייתה עין ראשונה, וזה שנייה, שלישית, זה 4, 5 ו-6. אז סרגתי עם הצבע החדש, סגרתי את העמוד, לא לחתוך את החוט אגב, אנחנו בעצם נעבור עם החוט, במקום לחתוך אותו כל פעם נסחוב אותו לשורות הבאות מהצד. אז עליתי 6 ואני מסובבת. עכשיו בשורה הזאת, שהיא גם כן סוג של שורת הכנה, שורת בסיס, שלא תחזור על עצמה שוב, בשורה הזאת אנחנו סורגים את הבלונים אל תוך המרווחים המדולגים של השורה הראשונה. כל פעם שסרגנו בלון, אז בעצם סרגנו אותו על רווח ודילגנו על רווח. סרגנו לרווח ודילגנו על רווח. אז עכשיו אנחנו בעצם נסרוג אל המרווחים המדולגים ומסביב לשרשראות העיניים האלה, כדי שלא נראה אותם בדוגמה. אני יכולה להראות לכם שמשני הצדדים של הדוגמה לא רואים את שרשראות העיניים. מי שלא שמע את תחילת השיעור, אין לי אפשרות לחזור לתחילת השיעור, השיעור מוקלט, ואתן מוזמנות לראות את ההקלטה אחרי שהשיעור יסתיים. אז עכשיו עליתי 6 עיניים, סובבתי, ואני הולכת לסרוג את הבלון 7 ליפופים שלי, הבלון הישר, אל הרווח המדולג מהשורה הראשונה. אני נכנסת אל הרווח הזה, ושימי לב, שימו לב, תסתכלו רגע בלי לסרוג איתי, אני נכנסת אל הרווח, ואני כאילו מועכת כאן גם את שרשרת העיניים, ואני תופסת את החוט, ומושכת לולאה, ובעצם הלולאה שמשכתי, תופסת גם את המרווח שתי עיני שרשרת של החלון הראשון פה מהשורה הראשונה, וגם את הארבע עיני שרשרת של השורה הקודמת. האם השלב הזה היה ברור? אני אראה אותו שוב. אני נכנסת אל הרווח ואני תופסת את החוט פה מאחורה, כך שהעיניים האלה יתפסו ביחד. נכנסת אל הרווח ובעצם לא מתייחסת פה לשרשרת עיניים, תופסת את החוט ומושכת לולאה פחות או יותר אל גובה של בלון שסרגתי מהבלונים הקודמים. יופי, אני רואה לייקים מעולה, אז אני מבינה שזה היה ברור. ועכשיו אחרי המשיכה הראשונה אני מתחילה 7 ליפופים, ספירה של 7 ליפופים, מלפפת פעם ראשונה, נכנסת באותו המקום ומושכת לולאה. שוב, מלפפת פעם שנייה מחזיקה, נכנסת באותו המקום ומושכת לולאה. פעם שלישית, באותו המקום מושכת לולאה. פעם רביעית, באותו המקום מושכת לולאה. פעם חמישית, באותו המקום מושכת לולאה. המשיכות שלי ארוכות מדי, אז זה מייצר מראה שהוא פחות אסתטי, אבל שוב זה בגלל ההסברה. פעם שישית אני מלפפת, נכנסת ומושכת, ופעם שביעית נכנסת ומושכת. יש לי 7 ליפופים, אני מלפפת, סוגרת את כולם ביחד במשיכה אחת, ומכניסה את המסרגה אל הלולאה השמאלית ביותר, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2. אז מבחינת איך לסרוג את הבלון, אין כאן שום שינוי מהשורה הראשונה. הליפופים שלי מאוד גדולים, אז יכול להיות שפחות רואים את זה כאן, אבל כאן למשל אפשר לראות שיש כאילו הבדל בגובה בין הבלונים של שורה 2 לבין הבלונים של שורה 3. הם כאילו נמצאים באמצע של השורה, הם בעצם יהיו באמצע של השורה הזו, וכאילו באמצע של השורה הזו, זה מה שמייצר את הדוגמה. אני פשוט מסבירה עם ליפופים מאוד מאוד גדולים, אז אולי זה פחות מורגש, וזה אגב מה שקורה מליפופים יותר מדי משוחררים, החוטים כאן, משתחררים וזה פחות יפה. אז שוב, כל אחת תמצא את המתח סריגה שנכון לה. אז סרגתי את הבלון הבא ואני עולה 4 עיני שרשרת כרגיל כמו בשורה הקודמת, ועוברת לסרוג את הבלון הבא אל הרווח המדולג מהשורה הראשונה. שוב נכנסת אל אותו הרווח, מושכת לולאה פחות או יותר אל הגובה
של השורה הנוכחית. את המשיכה הראשונה אני כמובן לא סופרת, ואני מתחילה לספור את הליפופים. אז זה אחד, נכנסת ומושכת. וליפוף שני, נכנסת ומושכת. ליפוף שלישי, נכנסת, מושכת. רביעי, נכנסת, מושכת. חמישי, נכנסת ומושכת. ושישי, נכנסת ומושכת. ושביעי, נכנסת ומושכת. מלפפת חוט על המסרגה, מסובבת את דבב המסרגה לכיוון השולחן כדי שהמסרגה תעבור בתעלה, מחזיקה כאן את הבסיס של הבלון כדי שהיא תהיה לי אחיזה טובה, ורק אז אני מעבירה את המסרגה בקלות דרך כל הליפופים האלה. עכשיו אני סורגת חצי עמוד מעל הבלון הזה. אני נכנסת עם המסרגה אל החוט השמאלי ביותר של הליפופים, ואני מושכת חוט, ויש לי שתי לולאות, מלפפת וסוגרת שתיים. נשאר לנו עוד בלון אחד לסרוג בצורה הזו, ונראה איך אנחנו סורגים את סוף השורה. אז שוב, אני עולה 1, 2, 3 ו-4 עיניים, ואל הרווח הבא אני סורגת בלון של 7 ליפופים. נכנסת אל הרווח הבא הפנוי מהשורה הראשונה שדילגתי מעליה, מושכת משיכה הראשונה פחות או יותר לאותו הגובה, לא סופרת את המשיכה, עכשיו אני מתחילה לספור ליפופים. 1, נכנסת, מושכת. 2, נכנסת, מושכת. 3, נכנסת, מושכת. 4, נכנסת, מושכת. 5, נכנסת ומושכת. 6, נכנסת ומושכת, ופעם אחרונה, ליפוף שביעי, נכנסת ומושכת, מלפפת, סוגרת את כל הלולאות יחד, נכנסת מהצד אל הלולאה השמאלית ביותר, ומושכת לולאה, ומלפפת וסוגרת שתיים. כן, אפשר להכין מהדוגמה הזאת סמיכה לתינוק, זה בעצם דוגמה לסמיכה לתינוק. אני ממליצה לעבוד עם חוטי אקרילן דקים, אפשר אפילו לעבוד עם חוטים של כיפות, סריגת כיפות אם יש חוטים שהם יותר רכים, אבל לעבוד עם שני חוטים או שלושה חוטים מוחזקים יחד, ואז כל המשיכות נראות נהדר, וגם העבודה יוצאת סופר סופר רכה ונעימה. אז עכשיו, אני כמובן כבר אמרתי לכם את תחילת ההדרכה, בגלל שהתשומת לב שלי הוא על ההסבר ולא על המתח, אז יש לי חוסר אסתטיקה ממה שאני סורגת בדרך כלל, אבל אותי זה פחות מעניין, פשוט חשוב לי שתבינו איך סורגים את זה. אז עכשיו הגעתי אל סוף השורה, יש לי כאן את הבלון האחרון, וממש משמאלו יש כאן איזשהו עמוד של שרשרת עיניים שאני רוצה לסרוג אליו. אז איך אני סורגת אליו? אני קודם כל עולה 3 עיני שרשרת, אחרי הבלון האחרון, אחרי המרווח האחרון, אני עולה 3 עיני שרשרת, ואל הרווח שבין הבלון האחרון לשרשרת עיניים, אני סורגת עמוד משולש. אז אני מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, מזכירה עמוד משולש, יהיו לי 3 ליפופים על המסרגה, ואני ממש נכנסת פה אל הרווח שבין הבלון האחרון לעיניים פה, או לעמוד, לא זוכרת מה יש כאן, עיני שרשרת, אל העיניים, ממושכת לולאה, מלפפת סוגרת 2, מלפפת סוגרת 2, ושוב אני רוצה עכשיו לצרף את הצבע השלישי שלי, ואני אעשה את זה כשאני סוגרת את שתי הלולאות האחרונות. אז אני לוקחת את הצבע השלישי, מניחה אותו על שקע וו המסרגה, ואיתו אני סוגרת את שתי הלולאות. מזכירה לא לחתוך את החוט, אנחנו נמשוך אותו אחר כך לשורות הבאות. אני רואה שאתן גם כותבות לי במסנג'ר, אני לא יכולה לענות לכן באמצע השיעור. אני סורגת עכשיו, אני עוברת לסריגה של 3 עיני שרשרת,
אני את העין הראשונה יכולה לסרוג עם שני החוטים יחד, אם זה מייצר יותר יציבות. אז עין ראשונה סרגתי עם שני החוטים יחד, רק כדי שלא יהיה לי כאן פתיחה של התחים כשאני סורגת, ואני מסיפה עוד שתי עיני שרשרת, ואני מסובבת את העבודה. ועכשיו אנחנו הולכות בעצם לסרוג את שורות החזרה. מי שרואה, אני בכוונה לא מסדרת, אני רוצה שתראו. מי שרואה את הפסים האלה פה באמצע העבודה אחרי שסובבתן, זה בעצם החלק העליון של הבלון. אנחנו יכולות ממש להרים אותו למעלה, אנחנו עוד מעט נסרוג אל החלקים האלה. אז אם אתן רואות את השרשרת עיניים או את ראש הבלון שתי שורות קודם יורד למרכז העבודה, לא לדאוג, עוד מעט כשנסרוג אל ראש הבלון, אז הבלון שלנו יתיישר, וזה מה שהופך את הבלון לישר. אנחנו סרגנו את הסגירה של הבלון עם חצי עמוד, ולמעשה אנחנו הולכות עכשיו להיכנס אל תוך הראשים האלה של חצאי העמודים שאיתם יצרנו את הבלונים, וזה מה שמייצר, מיישר אותם, מייצר את היציבות שלהם. זה דבר אחד שהיה לי חשוב שתראו. עכשיו אתם תראו תוך כדי סריגת שורה מספר 3. ודבר נוסף שאני מזכירה שדיברתי עליו בתחילת ההדרכה, יכול להיות שיצא לכם עומס, כלומר השורה ממש תידחף בצורה כזו, ויכול להיות שיהיו לכם מרווחים גדולים בין בלון לבלון, כלומר ממש חורים כאלה. במקרה הזה, מי שיש לה יותר מדי ליפופים, זה ייצור למצב שהמשטח לא יושב ישר, חלק הסרוג לא יושב ישר. במצב הזה צריך להוריד במספר הליפופים. אז אם אני לימדתי עם 7 ליפופים, אז את פשוט מייצרת 6 ליפופים או 5 ליפופים. יכול להיות שהצמר שלך עבה מדי ולא מתאים 7 ליפופים, אז את מורידה את מספר הליפופים ובודקת, אחרי שאת מגיעה לשורה הזאת כבר יהיה קל להרגיש את זה, את בודקת בעצם כמה מספר ליפופים את צריכה כדי לקבל מראה אחיד ואטום. וההפך, עם 7 ליפופים, עם החוט שאת עובדת איתו, לא ממלא לך כאן את הרווח שנוצר מהארבע עיני שרשרת, את צריכה להוסיף עוד ליפופים, אולי 8 ליפופים, אולי 9 ליפופים, כל אחת צריכה לבדוק, וזה מה שהיה לי סופר חשוב ללמד. יש הרבה דוגמאות שיש בהם את הסריגה הזאת של הבלונים, אבל התוצאה הסופית לא נראית לנו כמו התוצאה המהממת בתמונה שראינו שעשה לנו חשק לסרוג, ואנחנו לא יודעות מה עשינו לא בסדר. אז מה שעושה את ההבדל זה בעצם העובי של החוטים, שלא תמיד מתאים לא למתח הסריגה שלך ולא לעובי החוט. במצב הזה צריך או להוסיף ליפופים או להפחית ליפופים. האם ההסבר הזה היה ברור? אני רוצה שרק תאותתו לי שכל אחת תסתכל על העבודה שלה ותבדוק אם זה עבה מדי או דק מדי. זה יהיה השלב, לא כרגע כמובן בשיעור, זה יהיה השלב לעשות את השינויים, לפרום ולהתחיל עוד פעם. מעולה, יופי. אז אנחנו עוברות לשורה הבאה, לסריגת הבלונים הבאים, שהולכים בעצם למלא לנו את החללים של 4 עיני השרשרת, וגם ליישר לנו את הבלונים שתי שורות קודם, כי אנחנו נסרוג אל הראשים. אז אני עליתי 3 עיניים לשורה החדשה, אני מזכירה לא לחתוך כאן את החוט שהוא בצבע אחר, ועכשיו אני רוצה לסרוג בלון 7 ליפופים, פשוט אני ממשיכה להדגים עם 7 ליפופים, אפילו שזה מייצר לי כאן עומס. אני ממשיכה לסרוג בלון 7 ליפופים, והפעם אני מכניסה את המסרגה לא אל הרווח, אלא ממש אל הראש של הבלון הראשון שמקביל שתי שורות קודם. וגם כאן אני מתעלמת משרשרת העיניים, הולכת ממש, מזיזה את המסרגה ממש אחורה, כדי לתפוס את החוט החדש, ובעצם החוט נכנס דרך הראש, ועל הדרך גם תפס את השרשרת עיניים, והוא יסתיר אותה. אז ביצעתי את המשיכה הראשונה, והגעתי עם הליפוף הראשון, אל הגובה של השורה שאני רוצה. אני מזכירה את המשיכה הראשונה, אנחנו לא סופרים. אני מתחילה עכשיו את הספירות של הליפופים. ליפוף ראשון, נכנסת באותו הראש, שימו לב שאתה נכנסות אל ראש הבלון,
ולא אל המרווחים. ממש הראש של הבלון. זה סופר חשוב, כי זה מה שמיישר את הבלון. כשאתן מסתכלות על הבלון, יהיה לכם עין שרשרת פה מהצד, ששייכת לעין שרשרת של הגובה. יהיה לכם פה עין שרשרת מצד שמאל, ששייכת לארבע עיניים שמייצר את המרווח. והעין הכי ברורה שנמצאת במרכז זה בדרך כלל הראש. וכשמרימים אותו, אפשר ממש לראות את כל הליפופים נמצאים בתוכו. ממש את כל הליפופים האלה נמצאים בתוכו. אז שימו לב שאתן מכניסות את המסרגה אל ראש הבלון ולא למקום אחר. אני מתחילה את הספירה של הליפופים ומחזיקה כל ליפוף. אז זה 1, נכנסת ומושכת. 2, נכנסת ומושכת. 3, נכנסת ומושכת. 4, נכנסת ומושכת. 5, נכנסת ומושכת. 6, נכנסת ומושכת. וליפוף אחרון, 7, נכנסת ומושכת. מלפפת חוץ, סוגרת בפעם אחת את כל הלולאות. מכניסה את המסרגה אל הלולאה השמאלית ביותר של הבלון ומושכת חוט. יש לי שתי לולאות על המסרגה. אפשר גם עכשיו לראות איך הבלון מתיישר. מלפפת וסוגרת את כל הלולאות. ומה שיצרתי זה בעצם בלון שסרוג מעל בלון, ובעצם הוא לא נוטה לא ימינה ולא שמאלה. הם ממש מתיישרים אחד מעל השני, ונראים ממש כאילו המשך אחד של השני. זה מה שמייצר את הדוגמה היפה. אז עכשיו כרגיל אני ממשיכה בארבע עיני שרשרת, כדי שיהיה לי מספיק רווח להגיע אל הראש של הבלון הבא, ואני מתחילה לסרוג את הבלון הבא. קודם כל אני מכוונת את המסרגה אל ראש הבלון, אז אני מוודא שכשאני מכניסה את המסרגה, מתחת למסרגה אני רואה את כל המשיכות, את כל הליפופים, וככה אני יודעת שנכנסתי למקום הנכון. אם למשל אני אכנס כאן בטעות, אז אני רואה שמתחת למסרגה אין לי ליפופים, זאת שרשרת עיניים. אז נכנסתי אל הראש של הבלון, אני לא מתייחסת כאן לשרשרת העיניים, ואני מושכת לולאה גבוה. עכשיו אני מתחילה את הספירה, אז זה 1, נכנסת ומושכת. 2, נכנסת ומושכת. 3, נכנסת ומושכת. 4, נכנסת ומושכת. 5, נכנסת ומושכת. ו6, נכנסת ומושכת. ו7, נכנסת ומושכת. את כל הליפופים האלה אני סוגרת בפעם אחת. חצי עמוד אני סורגת כדי לסגור את כל הליפופים יחד, ואני עולה עוד 4 עיני שרשרת כדי שאני אוכל להגיע אל ראש הבלון הבא. כאן למשל ממש עדיין רואים שראש הבלון שלי התכופף לכיוון שלי, מהצד השני לא ראיתי את זה. אגב, זה יכול לקרות גם כי הליפופים הם מאוד ארוכים. אתן רואות איך זה משתחרר כאן? זה כי כשאני מסבירה לכן אני מושכת יותר מדי גבוה, ואז הליפופים בצדדים נראים קצת לא מסודרים, קצת הרבה לא מסודרים. אז שימי לב לא למשוך גבוה כשאת עובדת, תבדקי באמת מה מתח הסריגה הנכון שלך. אני כרגע לא מתייחסת לאסתטיקה, אלא רק לדוגמה. אז אני עוברת לסרוג, נשארו לי בעצם עוד שני בלונים כאלה לסרוג, אז אני מכוונת את המסרגה אל ראש הבלון האחרון, הבא, סליחה, שאני קצת מרימה את המסרגה, אני רואה שיש פה הרבה ליפופים ביחד, אני יודעת שנכנסתי מתחת לראש, מושכת לולאה, ואני מתחילה את הספירה. 1, ו 2 ו 3 ו 4 5 6 ו 7 פעם אחרונה סוגרת את כל הליפופים ביחד וסורגת חצי עמוד, מכניסה את המסרגה שלי אל אחד החוטים השמאליים ביותר, מושכת לולאה וסוגרת. יש לי עוד בלון אחד לסרוג בשורה הזאת. עליתי 4 עיני שרשרת, ואני עוברת לסרוג את הבלון האחרון אל הראש האחרון. את
אתם רואות, אני ממש עם האצבעות מסדרת את הבלון, עד שאני מצליחה לראות, דוחפת את החוטים קדימה, עד שאני מצליחה לראות בבירור את הראש שאני צריכה להיכנס אליו. אני רוצה בצורה מודעת להכניס את המסרגה למקום שאני בוחרת, ולא רק לאן שנכנס. אז נכנסתי מתחת לראש, כשאני קצת מרימה את המסרגה למעלה, אני רואה שיש פה כמה ליפופים, ואני מושכת את החוט. אני מזכירה, הבלון האחרון בכל שורה הוא קצת יותר מאתגר, כי אין לנו כאן מה לתפוס בצד. אז פשוט תנסו לתפוס או את הבלון של שורה קודמת, או ממש את הקצה של שרשרת העיניים כדי לקבל יציבות ביד. אז עכשיו אני מתחילה את הספירה של הליפופים. אז זה 1, נכנסת ומושכת, 2, נכנסת ומושכת, 3, נכנסת ומושכת, 4, נכנסת ומושכת, 5, נכנסת ומושכת, שימו לב איך בקצה הלולאות שלי נהיות יותר קטנות, 6, נכנסת ומושכת, 7, נכנסת ומושכת, ו8, נכנסת באותו המקום ומושכת, מלפפת, סוגרת את כל הלולאות ביחד, וסורגת עוד חצי עמוד כאן מהצד. ועכשיו אני רוצה לייצר איזושהי סימטריה, כמו שיש לי כאן שלוש עיניים, שרשרת של שלוש עיניים, אני רוצה לייצר סימטריה ולסרוג לי כאן עמוד או עמוד משולש בצד. בגלל שהבלונים האלה כל כך עבים, אני ממליצה לסרוג פה בצד עמוד משולש. אני רוצה רק לחלץ כאן את שרשרת העיניים, שבעצם היא של שורה קודם. צריך קצת למשוך אחרי סיום הסריגה. אפשר אל הרווח הזה לסרוג עמוד או עמוד משולש. את תבדקי לפי מתח הסריגה שלך. סרגתי בטעות בלון של 8 במקום של 7, לא נורא, אני סולחת לעצמי. אבל זה יכול לקרות אגב, ואז אם אתם רואות שמשהו נהיה לכם יותר לחוץ, אז קחו בחשבון שזה טעות כמו שאני עשיתי עכשיו, אני לא אפרום רק בגלל ליפוף אחד. זה מסוג הדברים שאני כל הזמן אומרת לכם, יש טעויות שאתן חייבות לסלוח לעצמכן, כי באמת אף אחד לא ידע. אתן עוקבות אחריי על כל פעולה, אז אתן סופרות, אני כמובן מדברת תוך כדי, אז אני לא שמה לב, אני מפספסת ספירה, אבל בוא נגיד שאם אני מנסה לפי העין לראות איפה יש לי 7 ליפופים ואיפה 8 ליפופים, זה יהיה קצת מאתגר, זה פשוט 3 חוטים או 2 חוטים יותר. אז בוא נדמיין שעשיתי פה 7 ליפופים ולא 8, ועכשיו אני מייצרת עמוד משולש אל הרווח של השרשרת עיניים משורה קודם. אז שימי לב, השרשרת עיניים הזאת יכולה להתחבא לך פה בתוך הבלון, זה סוף השורה, צריך קצת למשוך אותה החוצה. אני סורגת עמוד משולש בקצה, כי עמוד מרגיש לי קצת קשה, קצת מעוך. אתן יכולות לסרוג עמוד. אז אני נכנסת אל הקצה, מושכת חוט, אל הרווח בעצם של השרשרת, מלפפת, סוגרת 2, מלפפת, סוגרת 2, ועכשיו בסגירה השלישית, שימי לב, יש לי כאן את הצבע הכחול כמה שורות קודם, שלא חתכתי אותו. אז אני מעדקת אותו לשורה הנוכחית שלו, ומרימה אותו אל הגובה של השורה שאני נמצאת כרגע. פשוט היה מונח כאן, לא חתכתי אותו. אני מרימה ומלפפת. איתו אני סוגרת את העמוד המשולש או העמוד שנוצר לי בסוף. ואני עוברת לסרוג את השורה הבאה. השורה הבאה בחזרה, אם אתן זוכרות, זה לעלות 6 עיניים. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. ואני מסובבת את העבודה. בסוף אתם בעצם לאורך העבודה תראו, עכשיו רואים כאן את החוטים, אז זה פחות אסתטי, אבל אתם תראו לאורך העבודה את המשיכות של החוטים בצורה מאוד מסודרת, וכדי לסרוג גימור לשמיכה כזאת, פשוט סורגים חצאי עמודים או אולי עוד בלונים כאלה אל תוך המרווחים של העמודים או עיני השרשרת. אז עליתי 6 עיניים, ואני מדלגת מעל הבלון הראשון, וסורגת בלון אל ראש הבלון 2 שורות קודם. נכנסת אל הראש, מוודא שנכנסתי אל הראש, ומושכת חוט, ומתחילה את הספירה. זה היה 1, וספירה 2,
וזה פעם שלישית, פעם רביעית, פעם חמישית, פעם שישית, ופעם שביעית, מלפפת, סוגרת את כל הלולאות יחד, נכנסת אל הצד, אל הלולאה השמאלית ביותר שאני מוצאת, לא משנה איזה, וסורגת דרכה חצי עמוד. עולה ארבע עיניים, שתיים, שלוש וארבע. וזה מה שתראו מה קרה פה ללולאה מרוב שהתעללתי בה. זה מה שאני ממשיכה לעשות עד לסוף השורה. אז אני אעשה את הבלונים הבאים קצת יותר מהר. זה היה אחד, שוב איבדתי את הספירה. אז זאת הייתה המשיכה הראשונה, ואני מתחילה את הספירה אחת, ושתיים, ושלוש, ארבע, חמש, שש, ושבע. וכשאני סורגת יותר מהר, מן הסתם הליפופים שלי הרבה יותר צפופים, אתם יכולות לראות הבדל מאוד משמעותי בין המשיכות שביצעתי בתחילת ההדרכה יותר, שרק הסברתי, לבין זה שאני סורגת במתח סריגה הרגיל שלי ויותר מהר, אז הליפופים נוצרים בצורה הרבה יותר טבעית ומלאה, והם לא מקבלים עיוותים או כאלה חוטים משוחררים. אז אני רוצה פשוט להתקדם, אני רואה שאנחנו ממש לקראת סוף השעה שלנו, אני רוצה להראות איך לסיים כאן את השורה, ואיך לסיים בכלל אם אתן רוצות לסרוג פרויקט, כדי שלא תסיימו את הפרויקט עם החורים האלה. אז אני עכשיו אסרוג את הבלון האחרון, אז זה 1, 2, 3, 4, חמש, שש, ויכול להיות שזה שמונה, אני לא יודעת. סגרתי את הכל, נכנסת פה אל חוט מהצד, מסיימת חצי עמוד. אני מסיימת את השורה הזאת, כשיש לי כאן מרווח או בלון לדלג מעליו, אני מסיימת בלעלות שלוש עיניים, ולסרוג עמוד משולש אל הרווח בין הבלון לבין השרשרת עיניים שיש פה בצד. אז אני מלפפת פעמיים ונכנסת לרווח ביניהם, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת שתיים פעמיים, ובסגירה השלישית אני מניחה את הצבע הכחול, והצבע הבא ברצף מחכה לי פה, הירוק, מחכה לי שאני ירים אותו. אז קודם כל אני מעדקת, שלא יהיה לי כאן חוט משוחרר, מרימה אותו אל גובה השורה, מסדרת שלא יהיה לי כאן מייחה, שימו לב, ועולה עין שרשרת ומסובבת. אז עכשיו בעצם בוא נגיד, שקודם כל אידיאלי לסרוג את השורה האחרונה עם בלונים שנמצאים כאן פה בצדדים, ולא עם השורה המחוררת. אז תשימו לב שאתן מסיימות את העבודה שלכן, שהבלונים הם הקיצוניים, ולא המרווחים של החלונות. כרגע אני רק אסביר מה צריך לעשות, כשאנחנו מסיימים, או אולי יהיה יותר נכון להראות לכן, אני אפרום את השורה הזאת האחרונה שעשינו, כדי שאני אוכל להראות איך לסרוג את השורת גימור, כלומר שיהיה קו הרבה יותר ישר ולא כאלה חלונות גדולים. לפני שאני פורמת את השורה, האם ההסבר שהיה על כל הדוגמה הזאת היה ברור? לאונת שואלת, האם בכל התחלת שורה מתחילים עם שש עיניים? לא. יש שורה אחת שמתחילים עם שלוש ושורה אחת עם שש. כשאנחנו מדלגים מעל בלון ראשון, אנחנו מתחילים עם שש עיניים כדי שנוכל לדלג. כשאנחנו לא מדלגים מעל בלון ראשון אלא סורגים אל הרווח, אנחנו עולים רק שלוש עיניים כאן לגובה. אז אם ההסבר עד עכשיו של הדוגמה היה ברור, גם איזה טעויות לא לעשות. יופי, אני רואה גילה כתבה אחלה, אוקיי. אז עכשיו אני אפרום את השורה האחרונה שסרגתי, כי אני רוצה להראות לכם איך לסרוג שורה אחרונה, כשהבלונים בצדדים הם אלה
שהם השורה האחרונה, זה פשוט יוצא הרבה הרבה יותר יציב. אז לפרום זה תמיד הרבה יותר מהר. ובוא נגיד שכאן אני לא אחליף צבע, אלא בסוף השורה, כמובן שאפשר להחליף צבע, אבל מבחינה אסתטית אולי שווה לא להחליף צבע לשורה האחרונה לגימור. אז בעצם היה לי כאן עמוד משולש, במקום להחליף צבע ליפפתי וסגרתי 2-3 פעמים. אני עולה עין שרשרת אחת ומסובבת, ועכשיו אני רוצה בעצם לסרוג את השורה שקצת סוגרת לי פה את החורים האלה, ואני מזכירה בסוף אפשר פשוט לסרוג מסביב. אז אני עולה שתי עיניים, סליחה, עליתי רק עין אחת כדי לסובב. אני עולה שתי עיני שרשרת לשורה האחרונה, אל הראש של הבלון הבא אני סורגת חצי עמוד. ממש נכנסתי אל הראש כמו שנכנסנו קודם, אני רק סורגת חצי עמוד. אני עולה שתי עיניים, אפשר גם 3 ליתר ביטחון כדי שלא ייווצר איזשהו מתח. 1, 2, עולה שתי עיניים. וסורגת, אז כן להחליף צבע, שאני לא אבלבל אתכן. עכשיו לתוך המקום הזה אני סורגת בלון נוסף. שנייה, אני כן אחליף צבע, אני לא רוצה להרוס לכן את השוונג של הלימוד שאפילו פעם אחת לא פרמתי. אז הנה לקראת הסוף כמעט טעיתי, עליתי שתי עיניים. כן החלפתי צבע, כי יש פה בעצם בלון למלא. אז אני סורגת חצי עמוד אל תוך ראש הראשון, אני עולה שתי עיניים, ואני סורגת בלון אל תוך הבלון הזה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, בוא נגיד, סוגרת. סיימתי את הבלון הזה. אני סורגת רק שתי עיניים, ואז אני סורגת חצי עמוד אל הבלון הבא. ואז מה שקורה, אני מייצרת בעצם עדיין שורה של בלונים, אבל אני לא מייצרת את המרווחים הגדולים האלה של הארבע עיניים, כי אני בעצם רוצה להגיע לשורה האחרונה. אז שוב אני עולה שתי עיניים, איפה שיש לי חור גדול, אני כמובן סורגת בלון, בגלל זה חזרתי לחילוף צבע, אז זה ליפוף 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 וסוגרת עם חצי עמוד ללולאה של הקצה, עולה שתי עיניים ואל ראש הבלון הבא אני סורגת חצי עמוד. וככה אני ממשיכה עד סוף השורה, אל הבלון האחרון אני סורגת חצי עמוד, עולה שתי עיניים וחצי עמוד פה לקצה, או עמוד, איך שזה מסתדר לך. אין כאן חוקים נוקשים בדוגמה. אני כמובן אפרסם לכן את הדוגמה הכתובה, שיהיה לכן קל לעבודה. אני רק מזכירה לכן שסריגי עלה לאוויר ואפשר להצטרף אליו. אנחנו הולכים לעדכן עוד הוראות סריגה חדשות אל תוך המערכת. אני לא יודעת אם זה יהיה בתחילת השבוע או אמצע השבוע הבא שיעלו תכנים חדשים. מי שלא יודעת עדיין מה זה סריגי המנוע חיפוש, יכולה להיכנס לפוסט שנמצא בראש הדף ולהיכנס לדף ההסבר שהכנתי לכן. אני מקווה שמה שהסברתי כאן בדוגמה היה לכן ברור. כמובן שיש הבדל משמעותי בין המשיכות שלי בהסבר לבין המשיכות שאני עובדת. אני מסתכלת עכשיו על המסך, תודה על ההסברים, יופי, נהדר. הסגירה מזכירה את סוף סגירת פינה לפינה, נכון, נכון, נכון. יופי, נהדר. אז אני שמחה שלמדתם דוגמה חדשה. תזכרו שמה שהכי חשוב בדוגמה הזאת זה שהבלונים יהיו מספיק מלאים כדי שהם יסתירו את כל המרווחים בין לבין, אבל לא מלאים מדי כדי שלא ייצרו לנו חס וחלילה את כל הקיפולים. וכמובן שתזמינו חברות לקבוצה, תשתפו אותן בסרטונים האלה ותספרו להם על סריגי, כי זה רק הולך להיות יותר ויותר טוב. אז אני שולחת לכן חיבוק גדול וניפגש בשיעור הבא. ביי ביי.